יהודי צריך לדעת שאחד מהעיקרים של האמונה שלנו זה תחיית המתים, זה ביאת המשיח. צריך לדעת ולהאמין באמונה שלמה המשיח בוא יבוא, ולא כמו המהבול הזה ששאר משיח לא בא לא מתלפן. למי תלפן? למדרוב כמוך? מה יתלפן? משיח מחכה לנו שאנחנו נהיה ראויים שיבוא לגאול אותנו. משיח מחכה לנו שאנחנו נהיה ראויים. משיח בוכה בעצמו, יותר מה שאנחנו רוצים לגאול, הוא רוצה לגאול אותנו. משיח, רבותיי, הוא נמצא בצער יותר מאיתנו, הוא כולו פצעים, הגמרא אומרת. מה מספרת על רבי יהושע בן לוי? שאלתי אליהו הנביא, מה עם משיח? אמר לו, לך תראה, הוא יושב בשערי רומי, ותשאל אותו, מתי הוא בא? שאל אותו, מתי קעת אמור? מתי כבודו יגיע? אז הוא אומר לו, היום. היום! יא! הוא רץ הביתה, היום משיח! הוא אומר, היום, אומרים, אתה מבלבל את המוח, אתה גם כמעט, איפה? לא בא. הלך לאליהו הנביא, תשמעו מה אומר לו. אמר לו, תשמע, משיח שקרה הוא, המשיח זה שקרן. מה זה? אמר לי, יבוא היום. אמר לו, אתה לא הבנת מה הוא אמר. הוא התכוון לומר לך פסוק, היום אם בקולו תשמעו. אם אתם תשמעו, גם היום אני בא. אני מבחינתי כל רגע נתון לבוא. מי שעוצר אותי זה אתם.